מתייעצים איתי איך לתגמל אנשים שמפנים לקוחות, ואני אתן לכם כמה טיפים על הפניית לקוחות. הטיפ הראשון הוא שקודם כל צריך לתגמל, וצריכה להיות שיטה לתגמול. זאת אומרת, תבנו שיטה מאוד מוגדרת מה אתם נותנים לכל אחד שמפנה אליכם לקוח. דבר שחשוב להקפיד עליו הוא שיש תחומים שבהם למעשה ההפניה יכולה להיסגר אחרי הרבה מאוד זמן. בוא ניקח לדוגמה סוכן נדלן, שברגע שמפנים אליו לקוח נוצרה פגישה, אבל יכול להיות שעסקה תיווצע רק עוד 3 חודשים. אנחנו רוצים שהמפנה יחווה תחושה של סיפוק מיידי, ולכן לדוגמה למתווכי נדלן אני אומר, תן לו שובר לארוחת בוקר זוגית רק אם יצא לך הפגישה. הוא אומר, מה, אבל עוד לא קיבלתי כלום. אמרתי, כן, אבל לייצר פגישת מכירה שהגיעה דרך המלצה עולה מאות שקלים אם תקמתו את כל ההוצאות שאתם עושים בכדי לקבל פגישה אחת כזאת. ולכן עדיין לשלם למישהו שובר שעולה 69 שקלים לערך של ארוחת בוקר זוגית בטוח יביא לכם הרבה יותר עסקאות. אז אל תחשבו איך לתגמל רק בסגירת עסקה, תזכרו שכדאי לתגמל כל הזמן. ביי בינתיים.